המערכת המשפטית סוערת בימים אלה סביב מועמדותו של השופט המחוזי משה דרורי לבית המשפט העליון. הסערה קשורה להכרעת דין שנויה במחלוקת של השופט דרורי, הכרעה שקשורה לקופאית שנדרסה. כתבינו משה נוסבאום וגיא פלג מביאים הערב את הפרשה וגם את התמונות של הדריסה. הנה. התמונות האלה בהירות וחד משמעיות וצולמו לפני שנתיים וחצי. והתחיל בוויכוח בין נהג הסוברו האדומה הזאת לבין קופאית עם מוצא אתיופי בחניון השוק קניון בירושלים. הנהג היה רק דקות ספורות בחניון ולכן סירב לשלם. אחרי ויכוח עם הקופאית ניסה לברוח, נצמד למכונית אחרת ועבר יחד איתה את המחסום. הקופאית פלפנה לממונה עליה, התעקשה וחסמה את דרכו של הנהג. הוא חשב שניות ארוכות ולבסוף התחיל לנסוע כשהוא פוגע בקופאית, הקופאית, ואת זה המצלמות כבר לא תיעדו, נפלה לקרקע, ראשה נחבט בכביש, היא פונתה פצועה לבית החולים. הפרקליטות גיבשה על סמך התמונות האלה כתב אישום חמור. הסעיפים, תקיפה גורמת חבלה של ממש והפקרה לאחר פגיעה. התיק הוגש לבית המשפט המחוזי בירושלים. אלא שלמרבה התדמה החליט השופט משה דרורי שלא להרשיע את הנאשם בתיק למרות שקבע כי עבר את העבירות שיוחסו לו. השופט התרגש מאוד מהסליחה שסלחה קופאית לנאשם, וכך כתב בהכרעת הדין: מעמד ההתנצלות ובקשת הסליחה של הנאשם והענותה של המתלוננת לבקשתו באומרה כי היא סולחת לו כמו האל, היא בעיניי רגע ייחודי יפוף הוד וסגב שמעטים מאוד כמותו היו באולמות בית המשפט. השופט דרורי אף הגדיל לעשות ונזף בתובעת: האם החוויה המרטיטה לא חדרה לנימי הנפש של הפרקליטה התובעת, שאל? בינתיים הגישה הפרקליטות ערעור לבית המשפט העליון, והשופט, הוא ראה את עצמו מועמד לקידום לבית המשפט העליון. אלא שאז נזכרו בהכרעת הדין הזאת שקוממה רבים. ההסבר והרציונל שניתן לפסק הדין הוא כל כך מכעיס והוא כל כך מקומם והוא כל כך מטיל ספק ביכולתו של דרורי לפסוק על פי אמות מידה של משפט וצדק, שזה אדם שאסור חד משמעית שיהיה בבית המשפט. הרעש היה קורה, ועד שאפילו השר גלעד ארדן, חבר הוועדה לבחירת שופטים שתמך בקידום, חזר בו. גישה שמבטרת על הרשעתו של אדם כזה ולמצות איתו את מלוא הדין היא גישה שאני לא מעוניין שתהיה היום בבית המשפט העליון. השופט שהבהיר כי אינו גזען זכה לסיוע, איך לא, מפרקליטו של הנאשם. עושים לשופט עוול קשה. הקמפיין המגונה הזה לא במקומו. כל מה שנכתב בהחלטה הזאת בדין יסודו, נבחנים פה כל המבחנים של בית המשפט העליון, ובסופו של דבר בית המשפט קובע שהוא לא מרשיע את הנאשם. הפרשה הזאת ממשיכה לעורר סערה, ומדהים לחשוב שאלמלא ביקש השופט להתקדם, ספק אם היינו שומעים על החלטה משפטית כה ייחודית.